מה קורה פה? יש פה משל, בוא נקרא את זה שוב רגע. הנה מה שאומרת החוכמה והנבואה. משל למלך בשר ודם, שנתן לאחד כלי לשמור. ואז מיד, אין כאילו הקדמה, אין איזשהו בילדאפ, פשוט הכלי נשבר, הוא מצטער על זה מאימת המלך. הוא כל כך ירא מהמלך, הוא לא פגש אותו, כאילו, מפחיד, ולא ידע מה לעשות. ו... ואז כשהוא עובר את כל המחסומים, בסוף מגיע אל המלך, המלך אומר לו משהו מטלטל מאוד, הוא אומר, הכלי הזה שבור, אני משתמש בו שכל כליי שבורים. עכשיו אם זה משל, כמו תמיד כאילו המלך זה משל, הקדוש ברוך הוא, יש פה אמירה שאמורה לגרום לנו לתמוה, כן? כל כלי המלך שבורים. אין להשם כלי שהוא לא שבור, בהגדרה. זה כאילו, זו אמירה קטגורית, הוא לא אומר חלק מכליי שבורים, אני משתמש בכלים שבורים. כל כליי שבורים, אין כלי שהוא לא שבור. אז עכשיו כאילו, מה שמתבקש זה לעבור כלי ולבדוק, טוב, איפה השבר? כאילו, האם יש כלי שהוא שלם? כי אז זה לא כל כליי שבורים. אז זה מה שבא לי טיפה שנעשה. ננסה להבין מה זה א', כלי המלך, וב' למה הם שבורים באופן מוכרח, כאילו באופן הכרחי, למה הם חייבים להיות שבורים? למה לא יכול להיות אופציה אחרת מאשר שהם יהיו שבורים? ואני רוצה שנתחיל בבראשית א', בראשית א', אנחנו רגילים לקרוא את זה כתמונה נורא הרמונית של המציאות. כן, בריאת העולם, כל דבר נמצא במשבצת שלו, פריסה כזה של הימים אחד אחרי השני, אבל יש פה איזושהי מסורת קריאה אחרת. מסורת קריאה שכל כליי שבורים שאומרת לא, המציאות בשורש שלה היא שבורה לחלוטין. אנחנו ננסה לראות את זה בתוך הטקסט הזה. אז מה הדבר הראשון שנברא במעשה בראשית? השמיים והארץ. אז מה היה לפני השמיים והארץ? לא, לא, סגר. כאילו, והארץ הייתה טובה. נכון, הארץ שנבראה עכשיו היא תוהו ובוהו וחושך פני תהום. כן, אז קודם כל יש בריאה של שמיים וארץ. כן. כן, שזה מה? זה פיצול. נכון? דבר ראשון שקורה זה שני דברים. בסדר? שמיים וארץ. מה היה לפני כן? מה היה לפני השמיים וארץ? כאילו לא היה את הפיצול הזה, אז מה כן היה? כנראה שהיה איזה אמלגמה, משהו מאוחד. היה משהו שלם. משהו שלם. בסדר? היה נגיד רק את הקדוש ברוך הוא שהוא אחד, אז היה רק אחדות אחת, ולא היה שום דבר חוץ מזה. ואז הדבר הראשון שמתרחש במציאות, בבריאה, מעשה הבריאה הוא מעשה של שבירה, של פיצול. בסדר? פיצול בין מה למה? מה זה אותו שמיים וארץ? הרי ביום השני נבראים השמיים, נכון? מתפצלים מהים, וביום השלישי נבראת הארץ שמתפצלת מהים. אז זה לא הקרקע והאטמוספירה. מה זה אותם שמיים וארץ שנבראים דבר ראשון? כמו שאמרת עכשיו? זה כתוב לנו ממש בפסוק הבא. כן, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה מה? אוקיי, אז מדובר בארץ שהיא משהו תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ומה היו השמיים? למה? למה אתה אומרת את זה? כי? זאת אומרת, היחסי ריחוף האלה נותנים לי את הכיווניות שאני צריכה להבין כדי להבין מה הזהות של השמיים פה. כן, אז יש לנו פה שמיים וארץ, בסדר? הארץ היא משהו כאוטי, נכון? משהו שהוא חשוך, איזשהו עין, פוטנציאל, ו... והשמיים הם איזשהו משהו פשוט, רוח אלוהית שמרחפת על פני המים. אני רק מחבר עכשיו, אנחנו קוראים עכשיו את מעשה בראשית כמעשה לא של בריאה אלא של שבירה. התחלנו באיזשהו משל על מלך שאומר כל כליי שבורים, אנחנו מנסים להבין איך קוראים בהתבסס על זה את המציאות, כאילו אנחנו מנסים להבין מהם אותם כלים שבורים. אז קודם כל אנחנו מסתכלים על השמיים והארץ, שזה שבירה בין התוהו, הכאוס, הפוטנציאל, לבין הדבר הפשוט, רוח אלוהים שמרחפת מעל, כן? כן. אפשר לקרוא לזה חומר ורוח, אם תרצו. בסדר? זה השמיים והארץ הכי גולמיים שיש. ואז נמשיך, כן? מה הדבר הבא שנברא? אור וחושך. כן? מה הדבר הבא שנברא? נכון, יש גם את הלילה בבוקר, אבל מה כתוב שהוא בורא? רקיע. רקיע מים. מים. אז כאילו, שוב, פיצול של למעלה ולמטה, כן? כלומר, כל פעם, כל אחד מימי הבריאה,
לא מבטא פשוט דברים שנבראים, הוא מבטא דיכוטומיות חריפות, כן? כאילו יש אור וחושך, יש שמיים וארץ, כן? בואו נעשה שנייה הטבלה של זה, בסדר? יש לנו שמיים וארץ, שאפשר גם לקרוא להם כאוס וסדר, או רוח וחומר. הדבר הבא שנברא זה אור וחושך. כן, באמת, החושך כבר היה פה, נכון? הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, נכון? וגם המים, תהום, מה זה תהום? תהום זה מים כאילו שבאים מלמטה, כן? זה תהומות. אז גם פה, כאילו היה לנו את הים, בהתחלה את המים התחתונים, ושמיים, למעלה, נכון? זה מה שקורה ביום השני, ראשון, שני, וביום השלישי. מה קורה ביום השלישי? צמחים. פני הצמחים. יבשה. קודם כל יבשה וימים, כאילו אולי ימות. ואז צמחים, שזה משהו שאולי נשים פה רגע. נחזור לזה עוד שנייה, זה באמת יום טיפה יותר מורכב להבין, אבל בואו נמשיך ליום הבא, ליום הרביעי. מה קורה שם? כאילו מהשבוע? כאילו יש משהו שנברא כדי שנוכל... איזה מאורות ספציפית? מאורות הרקיע, יום ולילה. לא, איזה... שמש, ירח. שמש וירח, בכוכבים, נכון? אז יש לנו שמש. יש לנו ירח, אתם רואים? אז זה מתחבר כאילו לאור וחושך, נכון? כן. אתם מבינים למה אני מחלק את זה דווקא ככה? כן, בוא נמשיך, יום חמישי. שרצים נפש חיה ועופות. אוקיי, אז עופות, ציפורים ודגים, כן? יש גם אזכור של תנינים, זה כאילו הדבר הכי... התנינים הגדולים. כן, התנינים הגדולים. שאומרים שלא הדינוזאורים. אפשר, אם אתה רוצה לתת לנו. בוא נשים את זה אבל במקום הכי כאוטי, כזה מתחת מה שנמצא במעמקים, בסדר? וביום האחרון? חיות ואדם. אז חיות, אדם, ובתוך האדם עצמו אנחנו רואים גם איזושהי דיכוטומיה. זכר ונקבה ברא. זכר ונקבה. כן, תצחקו, אבל ננסה להבין שנייה מה קורה פה, בסדר? אוקיי. תחשבו, רגע, מה הדיכוטומיה הזאת בין שמיים וארץ? את זוכרת שדיברנו על זה שנה שעברה? אולי קצת? כאילו על ממש הנקודה הזאת. אז דיברנו ממש על זה שלא קשור ליהדות ספציפית, כמעט כל הדתות עושות הדיכוטומיה המגדרית בין שמיים וארץ. אני זוכרת שדיברנו על דיכוטומיה מגדרית. כן, של זכר ונקבה. כאילו, תסתכלו על המיתולוגיה היוונית. אל השמיים זה אורנוס, אלת השמיים זה גאיה. כן, הוא נותן לתוכה גשם, אור, והיא מולידה חיים מתוכה, נכון? זה דיכוטומיה כאילו רואים אותה בהודו, רואים אותה כמעט בכל מקום. עוד משהו, ממש בסוף, איזושהי דיכוטומיה כזה חדש שאתם רוצים לראות ממש בחלק האחרון. שבת, שזה דיכוטומיה בין? מלאכה יש בחול. מלאכה ומנוחה. עכשיו, אני רוצה לטעון שכל הימים האלה, וזו טענה של איזה בחור נוצרי שאני מאוד אוהב, נוצרי אורתודוקסי מקנדה, שקוראים לו ג'ונתן פיג'ר, שהוא אומר שכל הדבר הזה מתאר לא הרבה שברים ספציפיים, אלא שברים שונים, אלא שבר אחד, כן? זה כאילו קו השבר היסודי של כל המציאות. כאילו ככה, לאורך קו השבר הזה נשברת כל המציאות, בין גבוה לנמוך, בין בפנים ובחוץ. שימו לב, זה אותו, הדבר הזה של שמיים לעומת ארץ, וציפורים לעומת דגים, או שמש לעומת ירח, או אור לעומת חושך. זה בעייתי שזכר ונקבה. בואי נדבר, זה לא טוב ורע, כן? זה לא דיכוטומיה שמשייכת כאילו אמירה נורמטיבית. זה אמירה של סדר וכאוס, בסדר? כאוס זה פוטנציאל, כן? תחשבי על בריאת העולם בתור סוג של רחם מימי, נכון? חושך על פני תהום, משהו חשוך מימי, שממנו נולדת המציאות.
כן? כאילו, אז יש משהו שמאיר בתוך הרחם המימי הזה. ואז יש הפרדה של הלמעלה והלמטה, של המים העליונים והמים התחתונים. אז זה אומר שהמים כבר היו שם לפני כן, המים לא נבראים, הם אותו רחם מימי, ואז כאילו יש את ההפרדה בין היבשה והימים. היבשה זה מקום יותר מסודר, שאפשר לפעול בו, נכון? ולתפקד, אוקיי? והים זה המקום שאם תלכו שם אתם תטבעו, זה מהר, או שתלכו לאיבוד, כאילו אתם לא, זה המקום כאוטי יותר וזה המקום יותר מסודר. זה לא שזה טוב וזה רע. כמו שזה לא שזה זה טוב וזה רע, אנחנו צריכים את שניהם. למה זה לא, למה אתה אומר את זה? אבל למה החומר הוא ככה לכאוטי? כאוס במשמעות של, כמו אשתי עכשיו בחודש תשיעי, אז אנחנו ממש הרבה מתעסקים עכשיו בצבא, אבל כאילו זה פוטנציאל, כאוס במובן של פוטנציאל, כי אני יכול לבוא גבר באינטראקציה מינית נותן זהות, הוא לא נותן חומר, האישה נותנת את כל החומר לתינוק, נכון? נכון? אישה נותנת זהות. נכון, את צודקת, את צודקת. אני מרגיש כאילו דז'ה וו שעשינו בדיוק את הדרך השנה שעברה. אוקיי, בוא נגיד שבכל גבר בואי יש ניתן- גם זכרי וגם נקבי וגם בכל אישה יש זכות. חד משמעית, נכון. אוקיי, סבבה. כן. זה לי נוח לבינתיים. אבל אני כבר רואה אותם. אז אנחנו עכשיו רוצים להבין מה קו השבר הזה בא לספר לנו במציאות, כן? מה זה אומר שכל כליו שבורים? מה זה כליו של השם? אז א' זה שמיים וארץ, שהוא בורא באמצעותם את כל שאר הדברים שמשאירים אותו חותם, וגם כשהוא אומר נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, אל מי הוא מדבר? נכון, למה הוא פתאום מדבר בשון רבים? אחד הפרשנויות, נראה לי פרשנות מאוד טובה, שהוא מדבר אל אותם ישויות שמזכירות לנו את כל הפרק. בפסוק הראשון זה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ובסוף הפרק ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, הוא מדבר על השמיים ולארץ, מדבר על אותם ישויות של סדר וכאוס שפותחות ושוזרות לנו את כל הפרק. הוא אומר בוא נעשה אדם עכשיו בצלמנו כדמותנו, בצלמנו כדמותנו, שהוא לא רק יהיה בצלם אלוהים כמו שאנחנו רגילים באיזשהו מקום, כי הוא מתפצל אליהם, הוא מתפצל, נכון, בהתחלה יש השם ואז הוא מתפצל לחומר ורוח, כן? הוא אומר נעשה ביחד אדם בצלמנו כדמותנו, ואז מה הפסוק הבא? ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, זכר ונקבה ברא אותם, כן? מתי עוברים לשון רבים? מדברים על מה זה הריבוי הזה? זה הריבוי הזה, זה אותו ריבוי, בסדר? עכשיו זה לא נקודה שאני מחדש לכם פה, זה נקודה שכמעט כל הספרות המיסטית ביהדות בנויה עליה, על ההבחנה היסודית הזאת בין זכר ונקבה בבריאה. בבינאריות אבל עדיין יש סדר. בינאריות עדיין זה שמירה על סדר. זאת אומרת, אם היינו מדברים, כאילו כשאני חושבת נגיד על אנשים שבורים, סתם תכף נבין מה זה, כן. אבל ברור שיש את נקודת הפיצול, אבל גם יש איזשהו כאילו עיסוק במין בלכלוך, כאילו במשהו שהוא לא נקי, הוא מתוסבך אפילו, וזה עדיין שומר על איזשהו, אני מסכים. על איזשהו כאילו זה עושה, זאת אומרת, הבינאריות היא כמעט יותר מסודרת מהאחדות. אני מסכים, אני חושב שזו נקודה מעולה, ואני חושב שבאמת זה איזשהו שבר שהוא נורא הרמוני ואסתטי, אנחנו יכולים ממש לדעת, הנה, ככה הכל מתחבר, וזהו, סיימנו את הסיפור. ובאמת האדם בדרמה הזאת של בראשית א' מוצב באמצע, כן? איך הוא נברא? נלקח עפר מן האדמה ונופחים באפיו רוח חיים, והוא עומד על הארץ, כאילו על בדיוק המקום האמצעי, כאילו יש לנו את השמיים למעלה, המקום של האחדות המלאה, יש לנו את הארץ באמצע, יש לנו את הים למטה שזה הכאוס המלא, וכאילו האדם נמצא כאן והוא עומד ומגשר בין שמיים וארץ, כן? הוא החיבור ביניהם. אז כאילו האדם נברא פה בסיפור כדי סוג של לתקן את העולם, כאילו נוצר עולם שבור, אבל אתה האדם משלב את כל האלמנטים, אתה אמור לתקן את השבר. מה האדם עושה? האם הוא מתקן את השבר? לא, מה הוא עושה במקום? אבל איפה צריך לתקן? אז לא כתוב בזה מפורש, אני נותן לכם פה טיפה פרשנות של, יש פה אדם במרכז, כן? והוא אמור להיות הדבק שמחבר בין החומר ובין הרוח שהוא ספציפית עשוי מהם, כאילו הוא הדבר היחיד שכולל את כל הכתבים של הבריאה. אולי זה מושלם. אולי, אבל אני מנסה לקרוא את זה מתוך הפרספקטיבה, את יכולה לקרוא את זה באופן, יש באמת איזושהי נטייה דתית לומר אנחנו חיים בתוך עולם מושלם. כל מה שקורה הכל לטובה, נכון? הכל מושלם, הכל נהדר, הכל יפהפה, אם אדם מת כנראה שהוא מת בזמן שלו, כאילו אין אף קטסטרופה. זה לא התודעה של המהר"ל שהוא כותב כל כליו שבורים, נכון? האדם הוא הכלים האלו? כאילו, כן. האדם הוא הכלי כשאתה אומר כן. כל כליו שבורים. כן, אם תראה את הסרטון,
שכזה ציור בחול, שהשיר הזה כאילו התלווה לשיר הזה, אז אתה רואה שכאילו הכלי השבור, היא מציירת אותו בסוף בצורה של אדם, ורואה שהאדם עצמו שבור. אז כן, כאילו האמירה היסודית פה זה שהאדם עצמו הוא הכלי של השם, ומעצם היותו קיים הוא נשבר. כאילו אתה רואה שזה גם לא באשמתו, כן? משל למלך בשר ודם, שנתן לאחד כלי לשמור, והכלי נשבר, אוטומטית, מיד, אין משא ומתן. מי זה האדם במשל? הכלי. לא, מי זה האיש אתה סוג של בבעלות עצמך, אתה כאילו מחזיק את עצמך כזה, כאילו איך אני יכול להציג את עצמי לפני המלך? אני שבור, הוא נתן לי נפש, גוף לשמור עליהם, תראו כמה אני מרעיל את עצמי בכל הכל היום, תראו כמה אני כאילו דופק את הנפש שלי בדברים רעים שאני עושה לה. איך אני יכול לגשת אל המלך עכשיו עם הדבר השבור הזה שהוא אני? מה אני עושה עם זה? בסדר? אני שבור. זה האמירה פה של המהר"ל. כל כליו שבורים זה תיאור כאילו קיומי. אני שבור לחלוטין וכולנו שבורים, וזה אפילו לא באשמתנו. אנחנו נולדים לתוך מציאות שבורה. זו אמירה דתית שונה בתכלית מאשר כאילו העולם טוב והכל מושלם, נכון? זו אמירה שקודם כל מסתכלת על המציאות בעיניים ואומרת, השם ברא מציאות שבורה והוא לא יכול אחרת. זה מתחיל פה, זה מתחיל בשבר, ועכשיו אני צריך להבין מה המקום שלי ביחס לזה. האם אני יכול לתקן? אולי? אז נגיד, תראו ממש לקראת סוף המשל, הנה לו אדם מה יעשה, אני באמצע כזה, ולכך אומר, אלך אל האומן שתיקן את הכלי, אולי ימצא לו תקנה. כן, אז הוא אומר, אולי מישהו יתקן את הכלי. ובא אל האומן, אמר שיש תקנה לזה הכלי, אבל התקנה קשה, וגם לא לכל הקלקולים שבו, רק לאחד או לשניים. כן? אתה הולך למקום שאמור לתקן אותך, סדנה לזה, ואומרים לך כאילו, וואלה סבבה, אני יכול לתקן, אבל נקודה, איזה פסיק, כאילו מה אתה מצליח לתקן במורשת השבורה שלו? דבר אחד פה, דבר אחד שם, לתקן את העולם זה משימה בין דורית, זה לא משהו שאתה יכול לעשות ברגע אחד. אז זה כאילו, א' זה הפרספקטיבה שאנחנו באים איתה לתוך הסיפור, אני גם רוצה כאילו, כן, אני ממש מתלבט, באיזה שעה אני צריך לסיים ממש? שעה, סבבה, טוב. אז אני רק אומר דבר אחד לגבי זה שכאילו, השבר הזה שאנחנו רואים כאן הוא מאוד פרקטלי. אנחנו לא רואים מקום שהוא לא קיים. אז למשל, הברית עם עם ישראל, היה שבר. מה השבר הכי ראשוני שאתם קופץ לכם לראש? ברית צדק? עם ישראל. עם ישראל. עם ישראל. לוחות הברית. כן. מה יש בתוך אהרון? תסתכלו ששמתי את זה פה. תראו במקור 4. אשר שברת ושמתם בארון. השם אומר למשה, הלוחות אשר שברת, שמתם בארון, תני רבי יוסף, מלמד שהלוחות ושברי לוחות מונחים בארון. מכאן לתלמיד חכם ששכח תלמודו, מחמת אונסו, שאין נוהגים בו מנהג ביזיון. כלומר, גם השברי לוחות נמצאים בארון הקודש, הם חלק מהברית. השבר הוא חלק מהברית. כן? אפשר להמשיך, כאילו אני יכול לדבר, נגיד, אמרנו, התורה היא שבורה. עם ישראל הוא כלי שלו גם שבור. הוא שבור לישראל ויהודה בפיצול הממלכות, נכון? כיום עם ישראל שבור רצח. בין ימין ושמאל, בין דתיים וחילונים. בין שבר דתי, אפשר להמשיך כאילו, אנחנו שבורים בהגדרה, וזה כמעט כאילו התכלית שלנו. בואו נסתכל על מקור 5, ממש בסוף שם, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. מה זה חוברה לה יחדיו? כאילו המשמעות של ירושלים זה מקום שהוא מחובר, משמעות של לפני שהוא חובר הוא היה שבור, כן? למה הוא היה שבור לפני כן? אז כאילו, אם אנחנו מסתכלים על הטריטוריה של ירושלים בזמן, תראו במקור 6, דאמר רב שמואל בר רב יצחק, מזבח אוכל בחלקו של יהודה, אמר, כן? אמר רבי לוי בר חמא, אמר רבי חמא בר רבי חנינא, רצועה הייתה יוצאה מחלקו של יהודה ונכנסה בחלקו של בנימין. כלומר, הטריטוריה של ירושלים, מעצם טבעה, נראית ככה, בסדר? זה בנימין, וזה יהודה. וזה כאילו המפגש בין יהודה ובנימין, בין בני לאה ובני רחל. המפגש הזה של מקום של אהבה וחיבור, זה ירושלים שחוברה לה יחדיו. כלומר, בשורש יש איזשהו שבר בין בני לאה ובני רחל, ומצפים שהשבר הזה יתוקן, ודווקא שם נמצא הקודש, כאילו בתיקון של השבר. אפשר להסתכל על ארץ ישראל, שגם היום, אני יכול לצייר את אותו ציור, אבל כאילו עם השטחים וכאילו זה אותו, כאילו אנחנו מסתכלים פה, אנחנו
צופים כאילו על ירושלים, ממש רואים את קו השבר עובר באמצע, בסדר? וזה לא, זה כאילו לאדם שדתי ומספר לעצמו את הסיפור של העולם הוא טוב והכל בסדר והעולם מושלם, אז הפתרון היחיד שניתן לו את הדעת זה, אוקיי, צריך פשוט ליצור שלמות כאילו לא שבורה, לא צריך לתקן את השבר, לא צריך לאחות ולחבר, אבל כשאתה בא מתוך הנקודה הזאת של המהר"ל, שאומר כל העולם שבור בהגדרה, המשימה שלי זה לנסות צעד אחד לתקן אותו, אז אין פתרון פשוט של כאילו להעיף את כולם, או פשוט לעזוב ולצאת לגלות. יש פה עניין שצריך לפתור, יש פה חיבור שצריך לעשות. תראו, זה באמת משהו שמופיע כמעט בכל מקום, אז תראו נגיד את סימני ליל הסדר שעשיתי פה במקור 7. Okay. כמעט כל אגדת פסח נמצאת באיזה סימן? פה מתוך כל הסימנים שאתם רואים. מגיד, נכון? אז זה כאילו כל הסיפור של עם ישראל, עבדים היינו בפרעה במצרים, עכשיו אנחנו בני חורין. בסדר? מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, עכשיו קרבנו המקום לפניו. כלומר, כל הזמן, זה כל השיחה שיש בליל הסדר. אבל מה שממסגר את כל השיחה הזאת במגיד, תראו את הסימנים, יש את קדש ורחץ, קרפס, בסדר? מקדשים, שוטפים ידיים, מנשנשים קצת קרפס, ואז עושים איזשהו מעשה לא ברור של יחץ. לוקחים, יש 3 מצות, מצה עליונה, מצה תחתונה ומצה אמצעית, והיא נשברת, ומסתירים את החלק הזה שהוא הופך להיות אפיקומן, בסדר? ואז בסוף הארוחה, בצפון, ממש, כאילו תמונת מראה של היחץ, זה הרביעי מההתחלה, זה הרביעי מהסוף. הצפון זה הרגע שבו מוציאים את הדבר שהצפנו, את החלק השבור הזה, ומחברים את המצה השבורה, ואז אוכלים אותה. זה הסיפור הסמלי של עם ישראל, אולי אפילו לא של עם ישראל, הסיפור האנושי, הקדם ישראלי, של ליל הסדר מספר. ליל הסדר בא לספר לנו מי אנחנו, מה זה אומר להיות יהודי, מה זה אומר להיות ישראלי, ומה שמסגר את הסיפור הזה, מה זה אומר להיות אנושי. זה מתחיל בשמיים וארץ, במצה אמצעית שזה האדם, האדם נשבר, בסדר, בפרי עץ הדת למשל, האדם נשבר, מוסתר החלק הגדול, הוא הולך לאיבוד, מישהו גונב אותו, איזה ילד כאילו קטן ומרושע שרוצה מתנה, לא יודע, ואז בסוף הסיפור, יום אחד עתיד לבוא, יימצא החלק השבור, והכל יתוקן. זה הדרמה הסמלית שאנחנו מציגים, אבל לא מדברים עליה, אף אחד לא מדבר על זה. זה משהו שצריך להציג, זה דרמה פרפורמטיבית. זה לא חלק מהאגדה. זה המצב האנושי, אבל מה זה אומר על המצב האלוהי? כאילו, אם אנחנו מניחים שיש אל אימננטי נניח, אני מניחה שזו תפיסה האל שלנו, של היהדות, גם וגם, נכון. והוא בורא עולם שבור, מה זה אומר? והוא נמצא בעולם השבור, אז מה זה אומר עליו? אז מצוין, אני חושב שכאילו אם אנחנו מסתכלים על העולם שלנו, כיום הוא ממש שבור בין מזרח ומערב, בין נצרות ואסלאם, נכון? נכון, אבל מה זה אומר עליו? מה זה אומר עליו? כאילו, זה משהו שקשה לומר, זה משהו שקשה, באמת כאילו קשה לבטא אותו, אבל יש בו מלכתחילה משהו מהשבירות הזאת. כן, כאילו, וצריך להבין מה זה אומר, כאילו, משהו של לחלוטין נתן. זהו, אז כאילו, יש לה, תחשבי על האל לפני בריאת העולם, ועל האל אחרי בריאת העולם, בסדר? האל שובר את עצמו למציאות, הוא מתפרק, מכדי מלא אנשים שכל אחד מתעסק בסיפור ובחיים שלו, ובסוף המציאות יש איזשהו איחוי של אותו שבר, בסדר? פה יש שלמות ופה יש שלמות, אבל זה לא אותה שלמות. זה שלמות מתוך איזשהו הכרח. אף אחד לא שאל את כל החלקים, את השמיים ואת הארץ, את הזכר ואת הנקבה, את האור ואת החושך, האם אתם רוצים לגור ביחד. היה צריך איזושהי שבירה כדי שיהיה אחדות מתוך בחירה, מתוך מפגש. זה בעצם הסיפור של מה שנקרא הנסירה, במקור 3. ויאמר השם אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. זה לא טוב שהשם יהיה לבד. לא טוב שהאדם יהיה לבד, שהוא רק אחדות זה. ואז מה הוא עושה? הוא מפיל תרדמה על האדם, והוא לוקח אחד מצלותיו וסוגר בשר תחתנה. כן? אז מה שקורה פה זה שיש שלמות לפני, נכון? תסתכלו על האדם, כאילו האגדה מספר שהאדם היה אנדרוגינוס, כן? שהיה לו גם את עברי הרביעי הנקביים וגם הזכריים. והוא כאילו גב אל גב עם חווה, אישה מההתחלה, כן? ואז השם מרדים את האדם, מפיל עליו תרדמה, ועושה לו מה שנקרא הנסירה. הוא מנסה אותו לשניים, הוא שובר אותו, ואז האדם וחווה נפרדים, כדי שהם יוכלו להיפגש
ותראו את הפסוק בסוף, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. יש אחדות סופית, אבל היא מפגש של פנים בפנים במקום אחור באחור. כמו שהעולם עצמו אמור להסתיים. עכשיו, זה תבנית שמוצאים אותה שוב ושוב ביהדות. כאילו, תראו את תקיעות השופר בראש השנה. יש שלמות, תקיעה, שברים, תקיעה, שברים, תקיעה. ובסוף יש את התקיעה הגדולה, את השלמות הגדולה שהסיפור אמור להסתיים בה. כן? אתה יודע איפה יש משל דומה? איפה? במשתה של אפלטון. ש? הסיפור של אריסטופנס? נכון. כן. כן. אבל זה נגמר בזה שיום אחד הם עתידים להתאחות? אני חושב. שזוגיות היא... כן. כן. לא. טוב, אז אני רוצה... פספסתי את ההתחלה, אתה אומר שכאילו תוהו ובוהו זה לא כאוטי בלבד? כאילו, אתה אומר עולם שבור, אבל מה שהיה כאילו דווקא ההיגיון. מה לפני? אתה אומר יש איזשהו תוהו ובוהו. אז בוא נחזור על זה שנייה. מגיע אל ומסדר את זה. לא, אז בהתחלה השם בורא את השמיים ואת הארץ. מה היו אותם שמיים וארץ? הארץ הייתה תוהו ובוהו. אז הוא בורא שמיים וארץ, סדר וכאוס, ואז מתארים לנו מה הם אותם שמיים וארץ, לא מה שאתה מכיר. הארץ זה היה דבר שהוא תוהו ובוהו, שהשם בורא, כאילו פוטנציאל כאוטי. והשמיים היו רוח אלוהים שמרחפת על פני המים, שזה סדר טוב, כן? ואז המציאות היא בעצם המפגש הפרקטלי ביניהם, שרואים את אותו מבנה של שמיים וארץ לאורך כל בראשית א'. אני רוצה שנייה שנעצור את השיחה כאילו על הסימבוליזם ונדבר שנייה פרקטית, כן? כללתי בכותרת איזשהו משהו על התמכרויות. כולנו בסוף בפועל נפגשים, ויש שם כאילו עוד מקורות אם אתם רוצים לראות עוד דוגמאות לשברים במציאות. כאילו זה באמת פרקטלי, זה קורה בכל רובד. כולנו נפגשים עם שברים בתוך עצמנו, ואם היהדות, לפחות הזרם היותר קבלי ביהדות, מתעסק כל כך הרבה בשברים ואיך לתקן אותם, אז היינו רוצים שהוא ייתן לנו איזה משהו פרקטי שנצא מפה, כאילו, אוקיי, העולם שבור, מה אני אעשה עכשיו? כאילו, איך אני מתקדם הלאה בחיים? אני באמת רוצה שנייה לתאר את השבר בתוכנו, בתוך עצמי, כאילו, שיש, למשל התמכרות, בסדר? כולנו מכורים לדבר כזה או אחר, למשל טלפונים, או חומרים כאלה ואחרים. וצריך להיות קשובים לדיכוטומיה שזה יוצר בתוכנו, בסדר? אני יכול להיות אדם שמכור לאלכוהול, למה? כי האלכוהול יוצר דיכוטומיה בתוכי, של יניב עם האלכוהול ויניב בלי האלכוהול. יניב עם האלכוהול הופך להיות הבחור הכיפי, שאוהב לרקוד בחתונות וכאלה, ויניב בלי האלכוהול זה כאילו הבחור המשעמם השגרתי שמטפל ב-to-do list. וככל שהשבר הזה הולך ומחריף, אני תלוי בחומר כדי לעבור בין אחד לשני, ואני לא יודע איך לגשר ביניהם. אני או הוא בכל רגע נתון, והגשר מעבר שלי ביניהם זה החומר. וזה יוצר תלות בחומר, שכאילו תלות בצד אחד בדיכוטומיה הזאת שאני לא יכול להשתחרר ממנה. וכולנו, כאילו, יש ניב המשועמם שהוא לא בטלפון, ויש ניב שהוא מעוניין כי הוא מותקף בדופמין בכל רגע נתון, כן? ואז אני רוצה להיות ההוא הלא משועמם, שולף את הטלפון, ואז אני תלוי בו כשאני משועמם ואין לי טלפון, מה אני עושה? אני לא יכול לתפקד, כן? זה קרייסיס. אז השבר הזה, ההתמכרות הזאת, זה משהו שאנחנו צריכים ללמוד איך לתקן. ולא יודע אם אני יכול כזה להציע איזה משהו מספיק עמוק ומועיל בדקה, אבל עבורי מאוד מאוד עוזר מכל השברים האלה שאני מוצא בתוך עצמי, ויש הרבה. לראות איך שלמות נוצרת מתוך שברים. היניב השיקור, כן, היניב המעניין, היניב המסטול, המגניב, הוא סוג של יניב כזה גבוה, שמימי, של שמיים, כן? והיניב החומרי של הארץ, זהו שמטפל כאילו ב-day to day, הפיקח. והדרך שבה הם נפגשים, נגיד באדם, זה שהרוח נכנסת לתוך החומר ומתעטפת בו, ולובשת אותו. אז הדרך שבה אני לפחות מתמודד, אחד מהדרכים שבהם אני אוהב להתמודד עם השברים שבתוכי, זה ללבוש את עצמי כשכבות. שזה לא כאילו יש יניב אחר, כשהוא שיקור, הוא תמיד פה, הוא תמיד בתוכי, הוא תמיד בעומק למעלה גבוה. וכשאני רוצה לפגוש אותו, אז אני מתכנס פנימה ועולה למעלה. וכשאני יורד לכאן, הוא לא נעלם, הוא עדיין כאן, אני פשוט לובש על גביו את הגרסה הארצית שלי, כן?
אז אני יוצר פה איזשהו בבושקה של הגרסאות השונות, ואני מקנן אותם אחת לתוך השנייה, ואני מאגד אותם ככה, כן? כאילו ככה השמיים והארץ נבלעים. אגב, גם הציצית, זה אותו רעיון. תכלת זה השמיים, הלבן זה הארץ. אפשר לדבר על זה גם שעה, אבל לא נתעסק בזה. זה כאילו, זה מודל שבא להראות בדיוק את אותו אלמנט של איך ליצור אחדות מתוך ריבוי, איך ליצור סדר מתוך כאוס, מתוך מפגש בין סדר וכאוס, כן? כי יכול להיות יותר מדי סדר. במדינה טוטליטרית למשל, בסדר? אז צריך לראות את קו התפר העדין ביניהם, ולראות איך עושים רצו ושוב בין שני הכתבים האלה, באופן מועיל ככה שאני יכול להרכיב את עצמי מחדש. אז אני מקווה שזה היה מועיל. כאילו זו שפה שמאוד מאוד עוזרת לי פרקטית בחיים, כאילו אני ממש נעזר בה כאילו בהתמודדויות שיש לי, וזה מאוד מאוד מועיל.